פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויצא שנת תשע"ה. אני רוצה להקדיש את השיעור הזה כמו את כל השיעורים לעילוי נשמת אבי מורי רבי יצחק אהרון בן ישראל זאב זכר צדיק לברכה, הרי ניקה פרת משכבו. לא העניין עכשיו לעמוד להספיד את אבי מורי, אבל בעזרת השם, במהלך הפרשיות נציין דברים שקשורים אליו בסייעתא דשמיא. היום אנחנו רוצים לעסוק בנושא אחד שקשור להקמת ביתו של יעקב אבינו. הזוהר הקדוש, כך מובא, קורא ללאה אימנו, האימא מאלמא דאיתקסיא, וקורא לרחל אימנו, האימא מאלמא דאיתגליא. לא שאנחנו, יש לנו הבנה בדברי זוהר, אבל פשוטם של דברים, אם אנחנו לא רוצים להעמיק יתר על המידה, פשוטם של דברים הוא שיעקב אבינו ניסה ללאה אימנו, זה היה נישואים בהסתר. הוא לא ידע שתחת החופה נמצאת לאה אימנו. הוא היה בטוח שתחת החופה נמצאת רחל אימנו. בשעה שהוא לקח שבוע מאוחר יותר את רחל אימנו, שם הוא כבר ידע בדיוק שתחת החופה נמצאת רחל אימנו. מהסיבה הזאת לבד אפשר לקרוא ללאה אימנו האימא מאלמא דאיתקסיא, האימא שבאה מהעולם המכוסה, כי היא הייתה נסתרת בשעת החופה. רחל אימנו נקראת האימא מאלמא דאיתגליא, משום שהיא הייתה גלויה. כדי להסביר את יסודם של דברים, נעמוד רק על נקודה אחת. כולנו יודעים מה שחז"ל אומרים על הפסוק, ויהי בבוקר והנה היא לאה. שואלים חז"ל, והדהשת לא הווה ידע? מה זה ויהי בבוקר והנה היא לאה, רק בבוקר הוא ידע? אומרים חז"ל, כן, לפני זה הוא לא ידע. למה הוא לא ידע? משום שחז"ל מביאים לנו שבשעה שיעקב אבינו הגיע לחרן, הוא פגש את רחל אמנו, אמרה לו רחל אמנו, תדע לך שאתה נכנס לאזור שהשקר זו לא עבירה גדולה בו. לא רוצה לומר לכם שהיא מצווה גדולה, אבל ודאי לא עבירה גדולה. האנשים שם הם אנשים שאינם דוברי אמת, והאנשים הללו משקרים על כל צעד וכל שעל, בעיקר שגם האבא שלי, לבן, השם שלו לבן הוא לשון של סגין האור, הוא כולו שחור. ולכן אתה צריך לדעת שפה אם מישהו אומר לך שהיום יום שלישי, לא בטוח שזה יום שלישי. אי אפשר לדעת, פה אנשים פה לא כל כך אמינים, ותדע להיזהר מחבורת הנוכלים שגרים במקום הזה. שואל אותה יעקב אבינו, אם הייתי מתכוון לפתוח פה ביזנס, עסקים, אני מבין שיכולים לרמות אותי או להונות אותי, אבל לא מתכוון לעשות עסקים, מה כבר אפשר לשקר אותי? אומרת לו רחל אמנו, תשמע, יש לי אחות גדולה ממני, קוראים לה לאה, והיא לא רוצה להינשא לעשיו, והיות והיא לא רוצה להינשא לעשיו, אבא שלי לא ישאיר אותה בבית. והיות והוא לא ישאיר אותה בבית, אז הוא יחתן אותה איתך לפני שהוא יחתן אותה איתי. הוא מסוגל להכניס אותה לחופה, צריך לדעת שכתוב בספר היושר ועוד, שרחל ולאה היו תאומות, וכשיש תאומות מאוד קשה להבחין ביניהם, כידוע לכולם, בעיקר תאומות זהות, מאוד קשה להבחין ביניהם. אז אם רחל ולאה תאומות, הוא יכול להכניס את התחת לחופה אם הוא לא מכיר אותה, ויעקב אבינו המתאר לעצמי לא הלך להיפגש כל שבועיים עם רחל אמנו, בעיקר אם הוא היה שם 7 שנים רצופות, אז הוא נהג כמנהג החסידים בענייני הפגישות. הוא נפגש איתה פעם בחצי שנה או פעם בשנה, אז ודאי שההיכרות לא הייתה קרובה עד כדי כך שהוא ידע לזהות בניואנסים בין שני אחיות תאומות. ההבדל היחיד שהיה ביניהם, שלאה אימנו היו עיניים
עיני להר הקוט, אומרים חז"ל, העיניים שלה נשרו להריסי עיניה, זה היה ההבדל, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה, אבל היופי שלה נבע מכך שריסי עיניה לא נשרו. לאן נשרו ריסי עיניה? היא איבדה את היופי שלה בגלל ריבוי התפילות והבחיות שהיא בכתה לקדוש ברוך הוא. אומרת לו רחל אמנו, מה? בעשר דקות. כן? לא יעשה, כן? אותו דבר גם יעקב ועשיו. מה ההבדל בין יעקב לעשיו? אותו דבר, גם עשר דקות. אפילו פחות, כן. טוב, בכל אופן, אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. אומרת לו רחל, תדע לך שזה אמור להיות הסיבוב שלבן מתעתד לעשות. אומר לה יעקב אבינו, אם זה הבעיה אפשר לפתור אותה בחמש דקות. אפילו פחות. אני אתן לך סימנים. והסימנים האלה יהיו בידייך, ובליל הכלולות שנבוא הביתה, מי שתדע את הסימנים, היא תהיה האישה שלי. מאוד פשוט. דברים כאלה אפשר לפתור ברגע. וזה מה שכתוב בפסוק. ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא, אומר רש"י ומדרשו. אם לרמאות הוא בא, גם אני אחי ברמאות. אם הוא חושב שהוא יעשה רמאות, אומר רמאות אני יודע להסתדר איתה. ואם אדם כשר הוא, גם אני בן רבקה אחותו הכשרה. אם הוא ינהג ביושר, אז אני גם ינהג איתו ביושר. הולך יעקב אבינו ומוסר לרחל סימנים. מהם הסימנים? אז כתוב בבעלי התוספות שהסימנים, מה שנקרא בשפת בני עדות תימן, בשם חינה. חינה זה ראשי תיבות של חלה, נידה, הדלקת הנר. אמר ליעקב אבינו, אלה ההלכות שכל אישה יהודייה צריכה לדעת, ומסר לה את ההלכות האלה. כאשר ראתה רחל אמנו שאחותה עתידה לצאת לבושה ולחרפה, ומכניסים אותה לחופה, היא אמרה לה את הסימנים הללו. אומר הספר לב שלום לרבי שלום שבדרון, רחל אמנו לא באה אליה ואמרה לה, תשמעי, אני רוצה עכשיו לגלות לך סוד שהיה ביני לבין יעקב אבינו. לא. היא באה ואמרה לה, אני רוצה ללמד אותך הלכות, את הולכת להתחתן עם יעקב אבינו, ישנם הלכות שצריך לדעת, ולימדה איתה את ההלכות מבלי להגיד לה שזה סימנים. אומר רב שלום שבדרון, לכן כתוב אחרי זה שבאה רחל אמנו ומבקשת דודאים מלאה, אומרת לה לאה אמנו, המעט כפתך את אישי? אומר, מה, אני לקחתי את אישך? אני לקחתי את אישך, נתתי לך את אישך, נתת לך את הסימנים. היא לא אמרה לה שיש סימנים, היא לא אמרה לה שום דבר, הכל נעשה בטבעיות, לכן אחרי זה עוד יכולה לבוא לאה ולומר לה, מעט כפתך את אישי, ורחל אמנו לא אומרת שום דבר. נוצרת את פיה, מוסרת לה את הסימנים ומכניסים אותה לחופה. מי שרוצה לקרוא כמה דברים יפים, יפתח את המדרש, ברוך השם, לילות שבת הארוכים. יש ללמוד ברציפות, מי שרוצה יכול ללמוד 14 שעות ברציפות, מכניסת השבת ב-4. גומרים את הארוחה כבר ב-7, עד 8-9 בבוקר, יש לך 14 שעות ללמוד רצוף פרשת השבוע. מדרשים פרשת השבוע, מתוארת החתונה הזאת שהייתה בבית לבן, חתונה מאוד מעניינת, שנערכה בחושך מוחלט. חושך מוחלט, כך כתוב במדרש. לבן הנוכל הזה אסף יום קודם את כל תושבי חרן, ולקח מהם ערבונות, ואמר להם, רבותיי, תדעו לכם, שאם יעקב מתחתן עם רחל אמנו, כעבור שבוע ימים הוא עוזב את המקום, ואז לא יהיה מים. כל מה שיש לנו ברכה במים, זה בזכותו של יעקב אבינו. אם אתם תשתפו איתי פעולה, אני משאיר את יעקב פה עוד 7 שנים, ויש ברכה במים. כולם שיתפו איתו פעולה, הוא לקח מכולם ערבונות, בקבוקי שתייה, ויסקי, שיבה סריגל, כל הבקבוקים, רשם על כולם שמות, אמר זה של מושקוביץ, זה של ברקוביץ, על כל אחד רשם את השמות, ועשה חתונה בחושך מוחלט. חושך מוחלט היה בחתונה, מגיע יעקב לחתונה, רואה חושך, הוא שואל את האנשים, מה זה? אמרו לו, אמר לו לבן, ככה במקומנו עושים חתונה בחושך. נו, מה יכול להגיד יעקב אבינו חתונה בחושך? אומר לו, מה, אנחנו אנשים צנועים. אצלנו הכל נעשה בחושך, אף אחד לא רואה. כמו שאומרים הצלמים, חתונה כזאת לא רואים. בקיצור, גם את החתונה הזאת לא ראו, חושך מוחלט, אף אחד לא רואה. איך הוא קידש אותה? שאלה, צריך לראות את הכלה קודם שהיא מקדש אותה. לא ניכנס לכל השאלות ההלכתיות שבדבר. נאמר שם הפסוק, ויהי בבוקר והנה היא לאה. שואלים חז"ל, בבוקר, והדשת לא אבי ידע? חוזרים הביתה מהחתונה, הוא לא מכיר אותה? לא, לא מכיר אותה. קורא לה רחל, תביא קפה, מביאה קפה, רחל תביא עוגות, מביאה עוגות. לבסוף,
בבוקר הוא רואה שהיא לאה, עיני התרוטות, זה לא זאת, זה לא אשתו. אומר לה יעקב אבינו, למה את שיקרת אותי? רמאית בת רמאי. כך אמר יעקב אבינו ללאה, למה שיקרת אותי? אני כל הלילה קורא לך רחל, ואת מביאה. רחל תביא קפה, מביאה קפה, רחל תביא עוגות, מביאה עוגות, רחל תסגרי את החלון, סוגרי את החלון. את לא רחל, את לאה, למה שיקרת אותי? אמרה לו לאה אמנו, יעקב בעלי, תשמע, אבא שלי כפה עליי לעשות את זה. אני לא ידעתי אם מותר לעשות את זה, אסור לעשות את זה, צריך לשמוע בכל אבא, לא צריך לשמוע, לא ידעתי. מורה הוראה בחרן יצאו לחופש. אין מורה הוראה. את מי אני יכול לשאול? הבן אדם היחיד שאני יכולה לשאול אותו זה יעקב אבינו. שאלתי מה היה נוהג יעקב אבינו במקרה הזה. מה התברר? שאמא שלך באה אליך ואמרה לך, תלבוש את הבגדים של עשיו, וללכת לקבל את הברכות מיצחק אבינו. מה אמרת לו? אנוכי עשיו בחוריך. אתה עשיו קוראים לך? קוראים לך יעקב. אמא שלך אמרה לך לעשות, עשית. אם אמא שלך אמרה לך לעשות, עשית. אבא שלי אמר לי כך לעשות, כך עשיתי. בזה נגמר העניין. יעקב אבינו קיבל את הטענה הזו, ולא היה לו שום תלונות עליה יותר. בסדר? רבותיי, יוצא, אם נסכם את המשפט הזה, לאה אמנו נכנסה לחופה בדין של אלמא דאיתקסיא. זה היה מכוסה, הוא לא היה מודע שנמצאת שם לאה. יש לזה גם השלכות רבות, לא כרגע הנושא לעסוק בזה. מחכה 7 ימים, בתום השבע ברכות, עוד חתונה. הפעם כבר לא עם תושבי חרן, ברבנות, 10 אנשים, ומתחתן עם רחל אמנו. אלה הדברים המפורסמים. אין צורך להעיר להרחיב בדבר, כעבור 7 ימים, הוא נשוי כבר לאישה נוספת. מה? נו? אני לא מצאתי מישהו שמדבר על זה. אז אני לא יודע להגיד לך. מה? מה יעקב? הוא קידש אותה, מה זאת אומרת עבירה? אה, לא, אמו אמרה לו, היא תאמר לי בנבואה. טוב, רבותיי. 7 ימים. כעבור 7 ימים הוא התחתן עם רחל, ואחרי זה עבד עוד 7 שנים. טוב, רבותיי, הבאתי את כל זה כהקדמה. למה אני חותר להגיע? אף על פי שיעקב אבינו התחתן עם לאה, ולאה נכנסה לביתו של יעקב אבינו לפני רחל, נחשבת רחל אמנו כאימה של עם ישראל. היא נחשבת עיקרו של בית. היא העיקר של הבית הזה. אף על פי שלאה קדמה אותה, אבל היא העיקר בבית. למה זה נפקא מינה? דורשים חז"ל. קורבנו כערת כסף אחת. מה זה קורבנו כערת כסף אחת? אל תקראי כערת, אומרים חז"ל, אלא עיקרת. שהרי רחל עיקרה של בית. אומר הרמב"ן, וכך מביא גם רש"י, בני רחל, פרשת ויגש, פרק מ"ו, פסוק י"ט, בני רחל אשת יעקב, יוסף ובנימין. אומר רש"י, ובכולם לא נאמר בהם אשת, אלא שהייתה רחל עיקרו של בית. לאף אחד מארבעת אנשים לא קוראים אישה, רק אחת קוראים לה אישה. מי זאת האישה? רחל אמנו. אומר הרמב"ן, בשעה שיהודה מדבר אל יוסף ומנסה להסביר לו כמה בנימין חשוב ליעקב אבינו, הוא אומר לו, אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי. אומר הרמב"ן, שניים ילדה לי אשתי? רחל ילדה 2, אבל לאה ילדה 6 ילדים. אומר הרמב"ן, יעקב לא לקח אישה מדעתו, רק את רחל. האישה שיעקב אבינו לקח מדעתו הייתה רחל אמנו. וזה טעם ילדה לי אשתי, לכן הוא מדגיש אשתי 2. כי לא נולדו לו מאישה אשר היא אשתי, ברצוני רק 2. ושמתי אהבתי בהם כאילו הם יחידים לי. אני אוהב אותם כאילו היו בנים יחידים שלי. והשאר כבני פילגשים הם אליי. אומר הרמב"ן, שאר הילדים כמו בני פילגשים. אז בשלמה זלפה ובלהה, מובן. הרמב"ן אומר שהוא גרס גם בני לאה, היות והוא לא הוכנסה אליו ברצון, אלא
הכניסו אותה בעלמא דאיטקסיא, הוא החזיק אותה כבני פילגשים, כך כותב הרמב״ם. ולכן יקדים הכתוב את רחל וללאה. תמיד הכתוב יקדים קודם כל את רחל ואחרי זה לאה. איפה מצאת את זה? בפרשת השבוע, ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו. קודם כל הוא קרא ללאה ואחרי זה לרחל. לרחל ואחרי זה ללאה. וכן תמצא, אומר הרמב״ן, במגילת רות. ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. עד כאן דברי הרמב״ן בפרשת ויגש על הפסוק הזה. בזוהר הקדוש, על הפסוק מושיבי עקרת הבית, כותב הזוהר, עקרת הבית זו רחל, שהייתה עיקרו של בית. אם הבנים שמחה, זו לאה אמנו, שברוך השם זכתה לריבוי בנים. ממשיך רש"י בפרשת השבוע, ויקרא לרחל וללאה השדה אל צונו. לרחל תחילה ואחר כך ללאה, שהיא הייתה עקרת הבית, שבשבילה נזדווג יעקב עם לבן. והבניה של לאה מודים בדבר, שהרי בועז ובית דינו משבט יהודה אומרים כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל, הקדימו רחל ללאה. רש"י פרשת השבוע. במדרש רבה, פרשה עין א' עוד ב', אומר המדרש, תדע לך שלא רק שרחל אמנו היא עיקר הבית, ולא רק ששבט יהודה מכירים בזה, עם ישראל נקרא על שמה של רחל ולא על שמה של לאה. איפה מצאת שעם ישראל נקרא על שמה של רחל ולא על שמה של לאה? שנאמר, רחל מבכה על בניה. רחל מבכה על בניה, לה יש רק שתי ילדים. גם אם תחשיב את הבנים של בלהה, יש לה ארבע. אז מה אתה אומר רחל מבכה על בניה? היא מבכה על כל עם ישראל, זה לא בנים שלה. אומר המדרש, כל עם ישראל נזקף לרחל אמנו, שהרי לא הלך יעקב אבינו לחרן אלא בגלל רחל אמנו, אז הכל נזקף לרחל אמנו. ולא רק על שמה, אחרי שהיא נפטרה נקרא עם ישראל על שמו של יוסף. איפה זה נאמר? אתה יכול לקחת את הפסוק, אולי יחנן השם צבקות שארית יוסף, נוהג כצאן יוסף, אלה תולדות יעקב יוסף, הכל נקרא על שמו של יוסף. אומר המדרש, ולא רק על שום בנה, גם על שום נכדה, גם על השם הנכד של רחל אמנו. אמרנו לפני חודשיים בראש השנה, הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים. עם ישראל נקרא על שמו של אפרים, אפרים היה נכד של רחל אמנו. אם ככה אתה רואה שעם ישראל נקרא על שמה של רחל, על שמו של יוסף ועל שמו של אפרים. אף אחד לא נאמר הבן יקיר לי ראובן, ולא הבן יקיר לי שמעון, ולא הבן יקיר לי יששכר. הצאצאים של רחל אמנו על שמה נקרא עם ישראל. יוצא שהאימא של עם ישראל זו רחל אמנו. היא נקראת עקרת הבית. חז"ל דורשים על הפסוק ותהי רחל עקרה, אומרים חז"ל אל תקרי עקרה אלא עיקרה, שהייתה עיקרו של בית. למה פתחתי בנושא הזה? כי אני רוצה להציב שאלה. לאור היסוד שאמרנו עכשיו, שרחל אמנו היא עיקרו של בית. ישנו פסוק שהזכרנו אותו כמדומני כבר כמה וכמה פעמים פה, ודאי שהזכרנו אותו בחודש אב, אם לא בשיעור בפרשת שבוע, אז בשיעור בפרקי אבות, אני כבר לא זוכר מתי הזכרנו את זה, אבל נזכיר את היסוד. ישנו כלל שמופיע בגמרא במסכת יומא. אומרת הגמרא במסכת יומא, בכל מקום שהתורה כותבת ספרה ואתה לא צריך את הספרה, התורה באה ללמד אותך שהתורה דורשת שוויון. אני אסביר למה הכוונה. אומרת התורה שלוש פעמים לגבי השעירים שמוקרבים ביום הכיפורים. שעיר אחד לשם ושעיר אחד לעזאזל. ולקח את שני השעירים והעמיד את שני השעירים ונתן לשני השעירים גורלות. גורל אחד לשם וגורל אחד לעזאזל. רבותיי, הגמרא במסכת נידה אומרת, מיעוט רבים, שתיים, אם ראו רבים בשתיים, שמה צריך לכתוב לי ולקח את שני השעירים? אם יהיה כתוב ולקח את השעירים, אתה יודע שזה שתיים. אם אתה אומר ונתן על השעירים, זה שתיים, והעמיד את השעירים, זה שתיים. אז למה צריך לכתוב את הספרה שתיים? אומרת הגמרא, מכאן יתד ומכאן פינה לכל התורה כולה.
בכל מקום שאתה כותב ספרה ואתה לא צריך לה את הספרה, התורה דורשת מכאן, אני דורשת ממך שוויון. פירוש הדבר, אם כתוב שלוש פעמים את הספרה שתיים, אז התורה רוצה בשלושה דברים שהצעירים האלה יהיו שווים. במה? אומרת הגמרא, שווים במראה, שווים בקומה ושווים בדמים. הגמרא לומדת מכל מיני מקומות שבשלושה הדברים האלה דרושים שוויון. שווים במראה, שווים בקומה ושווים בדמים. רבותיי, נביא מקור נוסף מספרי בפרשת בהעלותך. אומרת התורה למשה רבינו, הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, ועשית שתי חצוצרות כסף. שתי חצוצרות, אם היה כתוב ועשית חצוצרות כסף, אתה גם מבין שזה שתיים, כי חצוצרות זה רבים. מיעוט רבים זה שתיים. למה התורה צריכה לכתוב לעשות שתי חצוצרות כסף? לימדך הכתוב שהתורה דורשת שוויון, שהחצוצרות יהיה שוות. אל תעשה לי חצוצה אחת 80 סנטימטר, השנייה תעשה לי אותה 60 סנטימטר. שוות. זה המקור מספרי. מקור נוסף, רש"י, בפרשת מטות. אומרת התורה, פרק למד א' פסוק ח', ואת מלכי מדיין הרגו על חלליהם, את אבי ואת רקב ואת צור ואת רווח, ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין. שואל רש"י במקום, בשביל מה אתה צריך לכתוב לי כמה הם היו? כולם יודעים לספור עד חמש. אם אתה רוצה לדעת כמה היו, תכתוב אבי ורקם וצור וחור ורבע. יש לך חמש. למה צריך לכתוב חמשת מלכי מדיין? אלא, אומר רש"י, ללמדך שהושבו כולם בעצה וכולם בפורענות. שלא תגיד, תשמע, חור היה פחות אכזרי מאשר רבע. תגיד אולי שרקם היה יותר אכזרי מצור. לא. הושבו כולם, כולם אותו דבר, לכן כתוב חמישה, לימדו אותנו חז"ל, הרשעים האלה כולם אותו דבר, אבו עלה ואבו ירד ואבו רבו ואבו דאבי, כולם אותו דבר. כולם הושבו ברשע, זה מדבר יותר יפה או פחות יפה, אבל כולם הושבו ברשע והושבו בפורענות. זה מה שכתוב כאן ברש"י. אם ככה, יש לנו כאן שלוש מקורות, ושלושה הוי חזקה, שבמקום שהיא התורה כותבת ספרה, ואתה לא צריך את הספרה, התורה באה ללמד אותך שוויון. יש עוד הרבה ראיות, נסתפק באלו השלושה. אם ככה, צצה ועולה השאלה הבאה, אם אתה אומר שבכל מקום שכתוב ספרה ואתה לא צריך אותה, התורה דורשת שוויון, שואל המדרש בפרשת השבוע, וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. אם אתה אומר לי שאתה לא צריך את הספרה, בשביל מה אתה כותב לי שתי בנות? כולנו ברוך השם עד שתיים למדנו לסבור. אז אם היה כתוב ללבן בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל, אתה יודע שיש לו שתי בנות, למה צריך לכתוב לי שתיים? אז בשלמה אם כאן אתה כותב לי שתיים, לומר לך שללבן היו 18 בנות, ואני מדבר איתך רק על התאומות האלה שקוראים להם רחל ולאה, אז למה בשעה שמברכים את בועז גם אומרים אותו דבר? ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. בשביל מה שם אתה מזכיר לי שתיהם? תכתוב, אתה ברך אותם, אשר כרחל וכלאה אשר בנו את בית ישראל. למה אתה כותב לי ספרה? אם שם אתה כותב לי ספרה, אז ודאי שהתורה דורשת שוויון. אז זה לא רק בתורה, זה גם במגילה מופיע ככה. מה השוויון שיש בין רחל לבין לאה? שאלת המדרש בפרשת השבוע. אומר המדרש רשימה, בא המדרש ועושה השוואה בין רחל ולאה. זו העמידה אלופים וזו העמידה אלופים. בזכריה כתוב ועשים את אלופי יהודה. יהודה שייך ללאה. ונאמר פשוט בשעת זאת הברכה, והם רבבות אפרים והם אלפי מנשה. מנשה שייך לרחל אמנו. זו העמידה מלכים וזו העמידה מלכים. דוד המלך שייך ליהודה, יהודה שייך ללאה. שאול שייך לבנימין, בנימין שייך לרחל. זו העמידה הורגי עריות וזו העמידה הורגי עריות. דוד המלך, כתוב עליו, היכה גם את הארי ואת הדוב. אצל רחל אמנו בא שמשון ושיסע את האריה. שמשון היה מדן, דן משוייך לרחל אמנו, אף על פי שהיא לא ילדה אותו, אבל בלהה ילדה אותו, זה משוייך לרחל אמנו. מזו עמדו נביאים ומזו עמדו נביאים. משה רבינו שייך לשבט לוי ויהושע בן נון לשבט אפרים. חוץ מזה שהגמרא אומרת שאין לך שבט ושבט מעם ישראל שלא יצאו מנו נביאים. מזו עמדו שופטים ומזו עמדו שופטים. אהוד בן גירה היה מבנימין, גדעון היה ממנשה, אלה בני רחל. בועז יצא מיהודה שייך ללאה, אלי יצא מלוי, תולה מישכר, אלה שייכים כולם ללאה.
מזו עמדו כובשי הארצות ומזו עמדו כובשי הארצות. מלאה יצא משה ודוד שכבשו ארצות, יהושע כבש למד א' מלכים, ואלה יהושע שייך לרחל. מזו עמדו מחלקי ארצות ומזו עמדו מחלקי ארצות. לאה, משה רבנו יצא ממנה, שחילק את ארץ סיחון ואוג לבני גד ובני ראובן. רחל אמנו נולד ליהושע, שיהושע חילק את ארץ ישראל לכל השבטים. קורבן בנה של זה דוחה שבת, וקורבן בנה של זה דוחה שבת. איפה מצאת? שלמה המלך, בשעה שחנך את המקדש, שלמה המלך שבעה ימים הקריב קורבנות, והקורבנות האלה כללו גם את שבת וגם את יום הכיפורים. אז אתה רואה שהקורבן של שלמה המלך דחה שבת. קורבנה של רחל דוחה שבת, איפה מצאת? בחנוכת הנשיאים, כאשר נשיאים חנכו את המשכן, והיה מקריב ביום השביעי שבת היה, היה נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד. מלחמת בנה של זו דוחה שבת, ומלחמת בנה של זו דוחה שבת. מלחמה של לאה דחתה שבת, ומלחמה של רחל דחתה שבת. בשעה שכבש יהושע את יריחו, זה היה בשבת, יהושע שייך לרחל אמנו. מלחמה של דוד המלך שהייתה בקהילה, שם גם כן הייתה בשבת, כמו שמופיע בשמואל א' בפרק ח' ג', אז מלחמה של זה דוחה שבת, ומלחמה של זה דוחה שבת. לזו ניתן שתי לילות של ניסים, ולזו ניתנה שני לילות של ניסים. לרחל ניתנו שתי לילות של ניסים, וללאה. ללאה, והיא בחצי הלילה, והשם יתקע כל בחור, משה רבינו מוציא את עם ישראל, והיא בחצי הלילה, משה רבינו שייך ללאה. החצי השני, סנחריב, כשצר על ירושלים, חזקיה מלך יהודה, ניצח אותו, חזקיה ישך ליהודה, שייך ללאה. שני לילות של ניסים, לרחל אמנו, גדעון, בשעה שנלחם במדיינים, וגם מרדכי, בלילה ההוא, נדדה שנת המלך. מרדכי, האיש ימיני, שייך לרחל אמנו. עד כאן דברי המדרש. יופי. אומר המדרש, אתה מבין למה כתוב? וללבן שתי בנות, שמה שתי? אתה לא צריך את השתי, תכתובו ללבן בנות, אלא בלמד אותך שהתורה דורשת שוויון. אם התורה דורשת שוויון, הנה מצאתי לך. יש לרחל, יש ללאה, לזה יש נביאים, לזה יש נביאים, לשופטים, לזה יש שופטים, לזה יש כובשי ארצות, לזה כובשי ארצות, לזה יש משסי עריות, לזה משסי עריות. בקיצור, בכל דבר יש לשניהם חלק. עד כאן דברי המדרש. מה, מה? אנחנו לא מדברים על השוויון ביניהם, אנחנו מדברים כרגע על הצאצאים שלהם. כן, אז אני אומר, העיקר זה הצאצאים שלהם, מדברים על מה שהם העמידו מהם. מזו יצא נביא, מזה יצא נביא, מזה יצא מלכות, מזה יצא מלכות. הם מדברים על הצאצאים, הם לא מדברים על האימהות עצמם. אתה יכול לשאול הרבה יותר, לרחל אמנו היה שתי ילדים, וללאה היה שש, אז איפה השוויון? אתה יכול להתחיל ככה, אתה מדבר על מה הוא אהב, לא אהב. אבל אם ההתחלה אני אומר שלא היה אהבה. כן, אבל הם לא מדברים על זה, הם מדברים על התוצאה שיצא מהם. התוצאה, זה התוצאה שיצא, על זה הם מדברים. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברים. רבותיי, יצא לפני 12 שנים. בקשר לסנחריב. מה עשה? תגיעו אותם, לא? מה? נו? נו. נו. כן, השמיע להם שירת מלאכים והם מתו, כך כתוב. טוב. בכל אופן, רבותיי, ישנו ספר שיצא לפני 12 שנה, הספר הזה נקרא חקרי לב. זה שם הספר. מחבר הספר קוראים לו רב אריה לייב היימן, זכר צדיק לברכה, הרב של בית הכנסת הגרא בשכונת בית וגן בירושלים, נפטר, אני לא יודע להגיד לכם, לפני 10 שנים אולי, בלי להשאיר אחריו ילדים. הספר הראשון יצא בחיי חיותו, בראשית שמות, מיד אחרי פטירתו יצא ויקרא במדבר דברים, ולפני חצי שנה יצא כרך נוסף, כרך שלישי על המועדים. טוב.
ברוך השם, לפני שבוע לקחתי ביד את הכרך שלו על המועדים. אנחנו כבר מתקרבים לחנוכה, ראיתי כבר שהתחיל למכור סופגניות, אנחנו כבר נמצאים בחנוכה. ושם בחנוכה, יש לו באחד המאמרים שלו, הוא כותב, מועדים מדרבנן לרחל וללאה. מועדים מדרבנן לרחל וללאה, הוא מבריא את הטור בסימן תפיות זין. הטור בסימן תפיות זין כותב, אמר לי אחי, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי ועשי וגוד, שבועות כנגד יצחק, כשבוכו לקח את הקרן של העיל ותקע בה בשופר, שהיה מעקידת יצחק, וסוכות כנגד יעקב אבינו, ויעקב ברשת שבוע הבא, ויעקב נשא סוכותה, ואיבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. 12 החודשים כנגד 12 שבטים. שואל הספר הזה, חקרי לב על המועדים, הוא אומר, רגע, אבל יש שני מועדים מדי רבנן. יש מועד אחד מדי רבנן, נקרא פורים, זה המועד הראשון מדי רבנן, המועד השני מדי רבנן הוא חנוכה, כנגד מי הוא? אומר הספר יקרי להם, פורים כנגד רחל, חנוכה כנגד לאה. פורים כנגד רחל, למה? כי הניצחון היה על ידי מרדכי ואסתר, מרדכי היה איש ימיני, איש ימיני שייך לרחל. בחנוכה מי היה הניצחון? מתתיהו כהן גדול ובניו. אם הוא היה כהן גדול, הוא שייך למי? שייך ללוי. אם הוא שייך ללוי, שייך ללאה. אז שני המועדים האלה שייכים. נו. יבוא התלמיד חכם וישאל שאלה, איפה שוויון? מה אתה מדבר שוויון? זה שוויון? 8 ימים אוכלים סופגניות, אוזני המן כולו יום. איזה שוויון? זה שוויון? מי הסופגניות אוכל סופגניה? זה בוער לך 8 ימים רצוף. בפורי, אחת, לא בוער לך, איזה שוויון? זה גם שאלה. אבל הוא שואל, מה המשמעות של זה? שלזה ניתנו 8 ימים, ולזה ניתן יום אחד. עם שוויון, איפה השוויון? אתה מדבר על שוויון? אשר בנו שתיהם את בית ישראל? שני מועדים מדרבנן, לאחד, רחל אמנו, יום אחד, כולו פורי. אם עוד תיקח גם את ירושלים, יש לך יומיים. אם יצא לך משולש, יש לך שלישייה, מקסימום שלישייה, וזה זכה ל8 ימים. איפה השוויון? שאלה יפה. עיין מה שכתבתי חקרי לב, חלק א' פרשת ביצא, ותמצא הרבה נחת רוח. אז בואו נחזור לפרשת ביצא חקרי לב, ונמצא איזה נחת רוח. תשמעו איזה רעיון פגז. בא הספר חקרי לב, אומר רבותיי, חז"ל מונים לך את המשוואה בין רחל לבין לאה. מזה כובשי ארצות, מזה כובשי ארצות, מזה כובשי אריות, זה אריות, מזה נביאים, מזה נביאים, מזה שופטים, זה שופטים, זה חילל שבת וזה יקריא בשבת, הכל בסדר גמור. שואל הספר יקרי לב המשנה באבות בפרק ד' אומרת, 3 כתרים הם כתר כהונה וכתר מלכות וכתר תורה. אומר הספר יקרי לב, 3 הכתרים של עם ישראל, 3 הכתרים של עם ישראל, אצל מי נמצאים? כולם אצל לאה. אין לרחל אמנו שמץ בכתרים האלה. כהונה, שבט לוי. שבט לוי, לאה אמנו. מלכות, יהודה. יהודה דוד המלך. תורה, משה קיבל תורה מסיני. משה קיבל תורה מסיני, השלב הבא של התורה, יוסרה ליהושע. יהושע כן שייך לרחל. גם על חז"ל אומרים שהתורה, כל אחד יכול לבוא ולקחת. נכון, משה רבנו נתן התורה, אבל כל אחד יכול לקחת. אבל שני הכתרים המרכזיים נמצאים בידיים שלה. גם כתר מלכות וגם כתר כהונה. אז איך אתה אומר אשר בנו שתיהם את בית ישראל? איך אתה אומר שתיהם את בית ישראל? איזה שתיהם את בית ישראל? נתת לי שמזה הורגי עריות, מזה הורגי עריות. מזה שופטים, מזה שופטים. אבל אתה מדבר איתי מלכות נצחית? למי יש מלכות נצחית? אך ורק ללאה אמנו. אין לרחל כלום עם זה. שאלה כל כך יפה, ואני רוצה להוסיף על הדברים שלו. המדרש עצמו, על הפסוק הזה, וללבן 2 בנות, שם הגדולה לאה ושתם הקטנה רחל, אומרים חז"ל, שם במדרש, פרשה עין עוד את וב, שם הגדולה לאה גדולה במתנותיה. המתנות שהיא קיבלה, מתנות נצחיות. איפה?
בכהונה כתוב, ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים, הוא בניו עד עולם. במלוכה כתוב, כי השם אלוקי ישראל נתן ממלכה לדוד על ישראל לעולם, לא הוא לבניו ברית מלך. המתנות שלאה גדולות, נצחיות. לרחל אמנו, אתה יודע מה יש? ברחל יש לה מתנות קטנות. למה קטנות? בוא תראה. היה לה מלך אחד, קוראים לו שאול. המלכות שלו קצובה מאוד. זה המלכות שלו. כהונה בכלל אין לה. כל מה שיש לה זה דברים קטנים. אז המדרש עצמו אומר שאין שוויון. לאה הגדולה, שם הגדולה שגדולה במתנותיה, ושם הקטנה רחל שקטנה במתנותיה. אז איך אתה מדבר איתי על שוויון? אם אתה אומר שחזל אומרים אשר בנו שתיהם את בית ישראל, שצריך שוויון ביניהם, איפה השוויון? שאלה נפלאה של הספר חקרי לב. רבותיי, בוא נתחיל, יש לנו כאן מרגלית משהו, באמת בניין יפהפה. בגמרא במסכת שבת דף ח' אומרת הגמרא, שבשעה שעם ישראל קיבל את התורה, על עשרת הדיברות אמרו עם ישראל נעשה ונשמע. אבל בשלב מאוחר הקדוש ברוך הוא הרים עליהם את ההר, ואמר להם, רבותיי, מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. למה צריכים לקבור אותם? מה קרה? מה הם עשו? אומרים חזל, בתוספות כתוב, אחת שמה יחזרו בהם לפני האש הגדולה, אבל מה שכתוב במפרשים, שאת התורה שבכתב, עם ישראל קיבל. תורה שבעל פה, עם ישראל לא רצה לקבל. על זה כפה עליהם הר כגיגית. אומרת הגמרא, אומר רב חמא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא, אומר רש"י, שאם יזמינם לדין, למה לא קיימתם את מה שקיבלתי עליכם, יש תשובה, שקיבלנוה באונס. אומרת הגמרא, אם נבוא לדין בשמיים, יגיד למה לא קיימנו את התורה, ריבונו של עולם? כפית עלינו הר כגיגית, מה רצית שנגיע? אנחנו נמות? אמרנו לך, מקבלים. אומרת הגמרא, אומר רובה, התשובה הזאת, אתה לא יכול להשתמש בה היום. אתה יודע מתי יכלת להשתמש איתה? 950 שנה התשובה הזאת הייתה רלוונטית. ממעמד הר סיני עד ימי מרדכי ואסתר. בימי מרדכי ואסתר התשובה הזאת יצאה פק תוקף. למה פק תוקף? כי כתוב במגילת אסתר, קימו וקיבלו היהודים, אומרת הגמרא, קימו את מה שקיבלו כבר. אומר רש"י, מאהבת הנס שנעשה להם. רבותיי, עם ישראל קיבל באהבה את כל הדברים ששם הוא קיבל בכפייה. כמה שנים היה צריכים לחכות? 950 שנה בערך. תעשו חשבון, מיציאת מצרים עד בניית הבית, 480 שנה. 410 שנה הגעת כבר ל-990, תוסיף 70 שנה של גלות בבל, הגעת ב-950 שנה, חשבון מאוד פשוט. היו צריכים לחכות 950 שנה, איזה מקבלים הכל באהבה. מה קרה? לא היה להם מיסים במדבר? שמלתך לא בלטה, רגלך לא בצקע. ניסי המים, ניסי המן, עננים מקיפים אותם, זה לא מספיק ניסים. נחלי ארנון, לא מספיק ניסים. חכות 950 שנה, עד מרדכי ואסתר, איזה נס, ניצלנו ברוך השם. מה קרה? אי אפשר להודות לקדוש ברוך הוא, מקבלים את זה באהבה, ממה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו במדבר? לא, צריכים לחכות לזה. שאלה נוספת, נפסק בשולחן ערוך שדינה של מגילת אסתר כדינו של ספר תורה. אומר מרן המחבר בשולחן ערוך סימן תף ריש צדיק א', אין כותבים המגילה אלא בדיו על הגביל או על הקלף כדין ספר תורה, וצריכה שרטוט כתורה. אומר הרמו, גם צריך לכותבה מן הכתב ולהוציא כל תיבה מפיו כמו ספר תורה. לא קהלת ולא רות ולא שיר השירים ולא איכה. זה נכתב על מגילת אסתר. מה מגילת אסתר? מה קרה? יש את הדין של ספר תורה? מה קרה? מה יש שם? יוצא שהקימו וקיבלו היהודים זה הסיומת של קבול הסטויור. הסיום של קבלת התורה שהחל במעמד הר סיני. אומרת לנו הגמרא, קימו וקיבלו היהודים זה הסיום של קבול הסטויור. אם זה הסיום של קבול הסטויור, אז יש דין למגילה הזאת כספר תוירו. כי זה הסיומת של קבול הסטויור מאבו. רבותיי, בואו נלך לשאלה נוספת. פרשת פנחס, אומר הקדוש ברוך הוא לאהרון, למשה רבינו, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מבני ישראל וקנו את קנאתי בתוכם, ולא כיליתי בני ישראל בקנאתי, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום, והייתה לו זרוע אחריו, ברית כהונת עולם, תחת אשר קינא לאלוקיו ויכפר על בני ישראל.
רבותיי, כל משפחת אהרון כולם התכהנו. אחד שכחו למשוך אותו. אחד, פנחס. פנחס היחיד מכל משפחת הכהונה שלא משכו אותו. איך ייתכן דבר כזה? שכחו אחד, איך ייתכן דבר כזה? כל המפרשים, המזרחי, הספתי חכמים, המהר"ל, כולם דנים איך קרה דבר כזה. הוא היה קטן, לא משכו אותו, כל מיני דעות. רבותיי, ההשגחה העליונה סיבבה שלא ימשכו אותו. אומרת הגמרא בחולין במסכת סבוכים בדף קופה א' עמוד ב', לא נתכהן פנחס עד שהרגו לזמרי בן סלום. הקדוש ברוך הוא סיבב שפנחס לא יכהנו אותו, יישאר לא מכוהן. מתי יכהנו אותו לכהן? אתה יודע מתי? אחרי שהוא יהרוג את זמרי בן סלום. אומר הקדוש ברוך הוא, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי לבני ישראל, לכן אמור, אם נותני לו את בריתי שלום והייתה לו ולזרוע אחריו כאן הוא נהיה כהן. לא רק זה, אומרים חז"ל, בשעה שהגיע פנחס רואה את זמרי בן סלו מחזיק את כוסבי בצור בצערות, תופס אותה ככה ואומר למשה רבנו, תגיד, זו מותרת או אסורה? מה הדין שלה של הגברת הזאת? ואם תאמר אסורה, בת יתרו מי יתיר לך? אם תגיד שאסורה, מי יתיר לך את בת יתרו? נתעלמה הלכה ממשה רבנו. לא יודע את ההלכה, מסתכל לא מבין מה קורה. נתעלמה ממנו הלכה. נמצא שם יהושע בן נון, נער לא ימיש מתוך אוהל. נמצאים 70 הסנהדרין, אף אחד לא יודע את ההלכה? אף אחד לא? אף אחד לא. מגיע פנחס, אומר, משה, נזכרתי. ברידתך מנהר לימדת אותנו, הבועל הרמית קנאים פוגעים. אומר, נכון, קריינה דהיגרתי עולה בפרוונקה. בבקשה, קח אותה, תעשה איתה מה שאמרת. אתה השליח לעשות את זה. מיד ויקח רומח. נכנס ודוקר אותם. רבותיי, כל עם ישראל, 70 סנהדרין, יהושע בן נון נער, אף אחד לא יודע את ההלכה. סיבב הקדוש ברוך הוא שאף אחד לא יזכור את ההלכה כדי שפנחס יעשה את זה, כי הוא רצה לכהן אותו. ממתין פנחס 40 שנה. כל האחים שלו, כל הדודים שלו, כולם מקריבים במשכן, כולם עושים פדיון הבן, כולם מקריבים קורבנות, כולם מקבלים מתנות כהונה, אחד, כלום לא. מי זה האחד שלא עושה כלום? פנחס. הוא לא בא ואומר, משה, שכחתם למשוך אותי, בבקשה. הכל בסדר, לא משכו, זה בסדר גמור, הקדוש ברוך הוא יודע למה. כעבור 40 שנה, בסוף שנת 40, לפני כניסה לארץ ישראל, מעשה השיטים, הולך, דוקר את הרומח וזוכה לכהונת עולם. אומר אבן עזרא, כל הכהנים הגדולים, כולם מפנחס. כולם שייכים לפנחס. אני לא יודע אם בית ראשון או בית שני, כמובן כנראה בית ראשון, 18 כהנים גדולים, בית שני קנו את זה בכסף. כל הכהנים הגדולים כולם מפנחס. יש מלי בעל הטורים שאומר שיש 80 כהנים מצאצאי פנחס. כל הכהנים שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שאתה נהיה כהן, אתה גם לא תמות אף פעם. למה לא תמות? כי הנשמה שלך, כשאתה מסיים את התפקיד שלך, נכנסת בתוך אליהו הנביא. ואליהו הנביא הוא בן על מוות, הוא נצחי. ולא רק זה, אתה הולך ללכת לכל ברית מילה, אתה מייצג אותנו. עושים כיסא לאליהו הנביא, אומר הפרקי דרב לזה. למה? מה קרה? מה מגיע לו? מגיע לו ללכת לכל ברית, מה קרה? מה הוא עשה שהולך לכל ברית? רבותיי, זו השאלה, ואנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל ליישב את הדברים. כדי ליישב אותם, נציב עוד שתי הערות ונסגור את כל הפינות. בפרשת מטות באים בני גד ובני ראובן ומבקשים נחלה בעבר הירדן. משה רבינו כועס עליהם מאוד מאוד. מה אתם הולכים לחזור על מה שעשו המרגלים? אתם הולכים להטיל מורך בה? מה פתאום חס וחלילה ניכנס, נילחם ונחלק את הארץ? אנחנו לא ננחל עד אשר עם ישראל... בסדר גמור. מבקשים נחלה בעבר הירדן, באים נלחמים. אחרי זה משה רבינו אומר, רבותיי, מי עוד רוצה להיות איתם? לוקח משה רבינו, מצרף עליהם את חצי שבט המנשה. מה פתאום? הם לא ביקשו, מה אתה דוחף אותם חצי שבט המנשה? שמה אתה דוחף אותם שם? אז הרמב"ן כותב שהוא שאל, רבותיי, יש מקום, מישהו עוד רוצה? רצו שבט המנשה גם להיות שם. טוב, צריך לדעת מה פתאום הם, אז יש מי שרוצה יעיין ברב חיים ויטל, מי שרוצה יעיין בחידו, בספר דבש לפי, על פי הקבלה יש כאן תשובות נפלאות, אבל אנחנו לא עוסקים בזה עכשיו.
דווקא זה כן קשור לפרשת השבוע, אבל לא נעסוק בזה עכשיו. מה שכן, אנחנו רוצים להבין מדוע משה רבינו שם שם את מנשה. שאלה נוספת ואחרונה משני מקורות, האחד מן התורה והשני מן התנך. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ראה, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ואמלא אותו, במה? ברוח אלוקים, בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה, ואני הנה איתו נתתי איתו את עולה בן אחי שמח למטה דן. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, האחראי על ביית המשכן קוראים לו בצלאל בן אורי בן חור. האיש יעבוד איתו ביחד, מי הוא? עולייה בן אחי שמח למטה דן. שניהם ביחד בונים משכן. הגדול יהודה, הקטן דן, הגדול שבגדולים שבט המלוכה והקטן שבקטנים השבט הכי ירוד, שהיה מאסף לכל, היהודה הלך מקדימה, דן הלך מאחורה. המאסף לכל המחנות זה שבט דן. הוא מקבל חלק בבניית המשכן. לא רק במשכן, מי אחראי על בניית המקדש? שלמה המלך. שלמה המלך בונה את בית המקדש. אומר הנביא במלאכים, וישלח המלך שלמה ויקח את חירם מצור, בן אישה אלמנה, ממתי נפתלי, ואבי איש צורי, חורש נחושת, וימלא את החוכמה ואת התבונה ואת הדעת, לעשות כל מלאכה בנחושת, ויבוא אל המלך שלמה ויעש את כל מלאכתו. האחראי על הבניין, קראו לו אחד בשם חירם. אם זה אותו חירם שהיה אצל יהודה, ראו אדולמי ושמו חירה, אם זה אותו אחד או לא, דיברנו לפני כמה שנים, אם זה אותו פציינט או מישהו אחר. בספר דברי הימים מופיע פסוק נוסף, דברי הימים ב' פרק ב' פסוק י' ג', ואתה שלחתי איש חכם יודע בינה לחורם אבי בן אישה מן בנות דן. אז מי זה? מישהו אחר? מקודם כתוב שנפתלי, אז תחליט, הוא דן או נפתלי? ואביו איש צורי יודע לעשות בזהב ובכסף, בנחושת, בברזל, באבנים, בעצים, בארגמן, בתכלת ובבוץ ובכרמיל, ולפתח כל פיתוח ולחשוב כל מחשבת, מחשבת אשר ייתן לו עם חכמיך וחכמי אדוני דוד אביך. שואל רש"י, שם בדברי הימים, בפירוש המיוחס לרש"י, תגיד מי זה, הוא משבט דן? הוא משבט נפתלי? מי זה האיש הזה? אומר רש"י, בן אישה אלמנה הייתה, מן בנות דן, משבט דן, ואבי איש צורי יהודי היה, וגר בצור. אומר רש"י, ובמלאכים א' כתיב, ובן אישה אלמנה מנתן נפתלי, ואביו איש צורי, אז הוא מנפתלי או מדן? אלא, אמו מדן ואביו מנפתלי. שואל רש"י, אני לא מבין, מה אתה מחפש לייחוס, לשיפוצניק? מה אתה מחפש ייחוס? אמא שלו מדן, אבא שלו מנפתלי, מה אתה מדבר איתי? אחראי על הבניין, מעניין אותך מי זה הסבתא שלו, מה זה משנה מאיזה שבט הוא? אתה צריך בן אדם שעשה את העבודה. מה איתך, מי הסבא שלו? מה זה שידוכים? מי היה הסבא שלו מצד אמא שלו? מי הסבתא שלו מצד הדודה שלו? מה זה מעניין אותך? מה אתה הולך להתחתן איתו? למה נפקמינה מי בנה את זה? אומר רש"י, אתה יודע מה נפקמינה? מסיבה פשוטה. אמרה רחל, ריבונו של עולם, אני מודה לך שבכל דבר של עם ישראל, כשהכנסת את לאה, דאגת להכניס גם אותי. שלקחת את בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, לקחת איתך את עולייה בן אחי שמח למטה דן. לקחת אותו, צירפת גם אותי. אמרה רחל, ריבונו של עולם, תודה רבה. שלמה המלך משבט יהודה בונה המקדש. איתו ביחד מי? חירם. אמא שלו מדן ואבא שלו מנפתלי. אמרה רחל, ריבונו של עולם, קראתי לו דן, דנני אלוקים. נפתלי, נפתולי אלוקים נפתלתי. ריבונו של עולם, דנת אותי ומצאת לי פיתולים שבכל דבר שיש לאה חלק, יש גם לרחל. תודה רבה לך, אומרת רחל אמנו. בא הכתוב ואומר לך, תראה, בכל דבר שיש לאה חלק, יש גם לרחל. מה חז"ל באים ללמד אותנו כאן? רבותיי, יש כאן דובור נוירו. בוא נלך ונעבור שלב שלב, שימו לב. קבולה סטוירו היה במימא דרסינא שנת 2448 לבריאת העולם. הקדוש ברוך הוא אמר עשרת הדיברס, וכולם צעקו נייסה ונשמע, מקבלים את התורה. אבל אחרי זה באו מצוות נוספות שהיו הלוך אל מוישה מסיני. את זה עם ישראל לא רצה לקבל. צריכים לקפות עליהם הר כגיגיס. מקבלים טוב, אם לא אני מוריד את זה עליכם. למה צריך לעשות בצורה הזאת? אומר הספר חקרי לב, אתה יודע למה? כי מוישה רבינו בא משבט לוי,
ומוישה רבנו נולד אצל לאה, ולאה הוכנסה אצל יעקב בכפייה ולא ברצון. והיות והיא נכנסה אצל יעקב אבינו בכפייה, הוא לא רצה אותה. הוא לא אמוניה להתחתן איתה. בשביל מה הוא בא ללבן? הוא בא ללבן בשביל להתחתן עם רחל. הוכנסה אצלו בכפייה. אם הוכנסה בכפייה, קבול הסתורה לזה מוישה רבינו היה בכפייה. כי כך היא נכנסה לבית של יעקב אבינו. רבותיי, חלפו 950 שנה. הגיעו לשם מרדכי ואסתר. למי שייכים מרדכי ואסתר? לרחל אמנו. שם קימו וקיבלו היהודים מאהבה. למה מאהבה? כי שני הגואלים האלה שייכים לרחל אמנו. אם רחל אמנו התחתן יעקב אבינו באהבה ולא בכפייה. היא שייכת לאלמה דאית גליה, לא לאלמה דאית קסיה. זה היה בבחינה של אהבה. קימו וקיבלו היהודים, אומר רש"י, מאהבת הנס. מה התארתם? היה הרבה ניסים. כל הניסים נעשה על ידי מוישה רבינו. ומוישה רבינו בא לעם ישראל לידי לאימנו. לאימנו נכנסה באלמה דאית קסיה בכפייה. אהבת הנס שבא מאהבה, את זה הם קיבלו. באה הגמרא, באה הלוכה ואומרת, מגילת אסתר דינו כספר תוירו. מגילת אסתר דינה כספר תורה. למה לא רות? למה לא קהלת? למה לא שיר השירים? דינה כספר תורה, כי כמו שמשה רבינו נותן התורה, מרדכי ואסתר היה השלמה של קבול הסתוירו. קיבלה מגילת אסתר דין של ספר תוירו, כי זה השלמה של התורה הקדושה. התחילו עם משה וסיימו במרדכי. רבותיי, אם אין לה דברים בסייעתא דשמיא, אני אלך לשלב הבא. הקדוש ברוך הוא סיבב, שלאחר שעם ישראל חטא בעגל, שבט לוי, אמרו מילה השם אליי, שבט לוי באו, אתם תהיו כהנים. אחד לא נמשך. מי זה האחד הזה? פנחס. מי הוא פנחס? אומרת התורה בפרשת ויירו, חומש שמות, פרק ו', ואלעזר בן אהרון לקח לו מבנות פוטיאל לאישה, ותלד לו את פנחס. מי זה פוטיאל? אומר רש"י, שתי דברים. יתרו, שפיתם מגלים לעבודה זרה, ומי עוד? יוסף, שפטפט ביתרו. יוסף התגבר על הניסיון של אשת פוטיפר, נקרא עוד שבועיים. התגבר על הניסיון של אשת פוטיפר. אומר הקדוש ברוך הוא, ללכת להרוג את זמרי בן סלוח, צריכים אחד שכבר עמד בניסיון של אשת פוטיפר. אני לא יכול לקחת מישהו משבט לוי. למה? כי לוי רק עמד בניסיון של עבודה זרה בחטא העגל. אני צריך למצוא מישהו שקשור למה? מישהו שקשור לחטא של עריות. מי עמד בניסיון של עריות? יוסף. לכן המידה שלו נקראת מידת יסוד, כי זה המידה שלו. אם המידה שלו היא מידת יסוד, הוא הבן אדם שילך להציל את עם ישראל מזמרי בן סלוח. מגיע אותו האדם שקורא לו פנחס, שמצד האבא שלו הוא שייך ללוי, ומצד האמא שלו הוא שייך ליוסף, והוא צריך לעשות את המעשה הזה. קנאי שמשולב מצד אחד, אחד שהתגבר על העגל, ומצד אחד שהתגבר על הריות, הולך במידה של יוסף והורג את פנחס זמרי בן סלוח. אחרי המעשה הזה, אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה תחיה לנצח. אתה נכנס באליהו הנביא, ומה השכר? היות ואתה בא מזרע יוסף שפטפט ביצרו ועמד בניסיון של האריות, אתה שמרת על הברית. אם אתה שמרת על הברית, אתה פנחס שעשית את המעשה הזה של זמרי בן סלוח, שקלקל את הברית שלו, אתה תלך לכל ברית מילה ותייצג את עם ישראל בברית. כי אתה, רק אתה יכול לייצג אותם. כי אתה שייך ליוסף, שיוסף פטפט ליצרו, אז אתה יכול ללכת לשם. אז פנחס זהו אליהו, ואליהו הולך לכל ברית. כי אליהו בא מצד מי? מצד הקטע של יוסף הצדיק. אומר המדרש בפרשת השבוע, ישבו תנאים בבית המדרש ושאלו, אליהו משל מי? אחד אמר משל בנימין, אחד אמר משל גד. בא אליהו נביא לבית המדרש, שאלו אותו, משל מי אתה? אומר להם, מבני רחל אני. אני שייך לרחל אמנו. אם אני שייך לרחל אמנו, מובן היתר
שהחלק של אליהו הנביא לא בא מצד לאה. הרי פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן שייך ללאה. מה הוא אומר? אני לא שייך ללאה. החלק שבי מצד מה הוא בא? החלק שלי בא מצד יוסף. אז מבין מי אני? מבני רחל אני. רבותיי, אם ככה נוסיף עוד יחידה. אם אמרנו שמשה רבינו הוא נותן תורה הראשון, מוישה קיבל תורה מסיני ומסורו ליהושע. הבן של לאה העביר את זה לרחל. משה פתח את קבלת התורה. מי יסגור את קבלת התורה? את קבלת התורה יסגור אליהו הנביא. למה? כי ברגע שהוא יגיע, את כל השאלות בגמרא שיש עליהם תיקו, מי יענה עליהם? אליהו הנביא. תשבי יתרס קושיות ובעיות. משה פתח ואליהו סגר. אז קבלת התורה באה מצד אחד מלוי ומסתיימת במי? בבני רחל. אם ככה, אין לך דבר שיש לעם ישראל, או שההתחלה מלאה והסיום מרחל, או שההתחלה מרחל והסיום מלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. כי התורה מייחסת אותו ליוסף. כתוב, מבנות פוטיאל. אנחנו אומרים, מה זה מבנות פוטיאל? כשפטפט ביצרו חזק מייחסים אותו. רבותיי, אם אלה הדברים, נלך עוד שבת. סיכמנו תורה, סיכמנו כהונה. נותר לנו מלכות. המלך הראשון שרצה הקדוש ברוך הוא שיהיה מלך בעם ישראל. מי הוא? דוד המלך. דוד המלך. עבר אדם הראשון על כל הנשמות. עבר נשמה נשמה, ראה דוד המלך. כתוב עליה שלוש שעות. שאל מה זה? אמר זהו שלוש שעות. מה רבו נדון להם? שלוש שעות? מלך ישראל יקום שלוש שעות ימות. אפשר לתת לו שנים? אמר כן, תן לו שנים. הלך נתן לו 70 שנה. למעשה, המלך הראשון מי היה? שאול המלך. שאול המלך היה המלך הראשון על עם ישראל. כי עם ישראל בא לשמואל ואמר לו, רוצים עלינו מלך ככל הגויים? בסדר, שאלת הקדוש ברוך הוא אומר, תן להם. רוצים מלך, תן. שאול הוא המלך. בסדר גמור. שאול לא עשה את דבר השם. הקדוש ברוך הוא בא שמואל בדבר השם, אומר לו להשמיד את עמלק. הוא לא עשה, השאיר את הגג, השאיר את הצאן. היה לו סיבות, הכל בסדר גמור. הוא חוזר, אומר לו שמואל, מה עשה הקדוש ברוך הוא ממלך? אתה לא תהיה מלך, די. אם שאול לא היה חוטא, מי היה המלך אחריו? יונתן. יונתן הבן שלו, הוא אמור להיות מלך. בא יונתן לדוד ואומר לו, תשמע, אני בכל מצב לא הולך להיות מלך. אבא שלי מת, אני לא הולך להיות מלך. מי המלך? אתה הולך להיות מלך. ואני אהיה לך למשנה. אתה מלך ואני אהיה לך למשנה. דוד המלך, אתה לא להיות מלך, אתה הבן של המלך. אין מה לדבר. אתה המלך ואני אחד למשנה. אנחנו מכירים הרבה דברים כאלה, שאחד התמנה להיות ראש ממשלה, ואומר, לא אני, קצה כך, זה אתה. לאהבתי בין הקודש ובין החול, בין התמה ובין התאור. בא כאן יונתן ואומר לדוד, אני מלך ישראל, אני היורש, אתה לוקח את זה. אתה מקבל את המלוכה. למעשה מתו שאול ושלושת בניו במלחמה. עומד דוד המלך ליד המיטה של שאול, של יונתן. מה הוא אומר? יונתן, צר לי עליך אחי. חוץ מדרך איזה, מה הוא אומר? נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. מה זה נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים? אומר דוד המלך, רבותה, אני רוצה לגלות לכם. בא אליי יונתן, המלוכה מגיעה לו בדין. הוא בא אומר לי, דוד, אתה אני המלך, אני הסגן שלך. איפה שמעת דבר כזה? שאדם מוותר על המלוכה שלו, נותן את זה לחבר שלו? איפה? כל זה בא מאהבת נשים, מאהבה שאהבה רחל אימנו את לאה ומסרה לה את הסימנים. מסרה לה את הסימנים מהסימנים האלה, שאחות נותנת לאחותה מוותרת להיות אשתו של יעקב אבינו. היא לא ידעה אם יעקב אבינו גידו, לכי מפה, לא רוצה אותך. מוותרת? התכונה הזאת של הוויתור הושרשה בילדיה. בא יונתן צאצא של רחל ואומר לדוד, כך, אמא שלי ויתרה, גם אני מוותר. עומד דוד המלך ליד המיטה ואומר, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. רבותיי, לא היה בהיסטוריה דבר כזה. הקנאה הראשונה בבריאה, איזה קנאה הייתה?
דיברנו על זה פרשת בראשית, מה לא היו פה? איך ישנו? זה היה מוצאי שמחת תורה. רבותיי, כל פרשת בראשית הולכת חוליה אחת של קנאה. הירח, קנאה בשמש, ביום רביעי בשבוע, בעל הקדוש ברוך הוא, אין שני מלכים משמשים בכתר אחד. מה הקדוש ברוך הוא? ככה? תמיתי את עצמך. תמית את עצמה. בא הירח, אומרת הגמרא מסכת חולין, ואומרת, ריבונו של עולם, מה שאמרתי, אני צודקת או לא? אם אני צודקת, למה אתה אומר תמיתי את עצמך? אם אני צודקת! אמר לה הקדוש ברוך הוא, את יודעת מה? בגלל שמיעטתי אותך, אני אביא בכל ראש חודש, אני אצווה להביא שעיר לכפר. על מה? שמיעטתי את הירח. רבותיי, הקנאה הראשונה בבריאה הייתה של הירח בשמש. מי הבן אדם שביטל את מידת הקנאה ועקר את זה מעצמו? מי זה? רחל אמנו. באו אנשי כנסת הגדולה ואמרו, בכל ראש חודש בתפילת המוסף, עם זה תפתח את התפילה. ראשי חודשים לעמך. ראשי תיבות רחל. ריבונו של עולם, הירח שמתחדשת היום בראש חודש, היא פתחה את מידת הקנאה. אם היא פתחה, איך לסגור אותה? תבואי אמא רחל שלימדה אותנו, אין קנאה בעולם. זו המידה של רחל אמנו. רבותיי, אם זו המידה של רחל אמנו, למדנו מכאן דבר. מעולם לא קרה בן אדם שוויתר לחברו והפסיד. מעולם! אני חותם על זה. רחל אמנו לימדה אותנו שאם בן אדם מוותר, מישהו אומר ככה ואתה אומר ככה, אתה אומר, אתה צודק. מעולם לא קרה שאחד הפסיד, מעולם לא. הראה לנו הקדוש ברוך הוא. רחל ויתרה לאחותה. ויתרה לאחותה, תראה מה נתנו לה. הכהונה שלה, המלכות שייכת ללאה. הכהונה שייכת ללאה, התורה, איפה רחל? אומר הקדוש ברוך הוא, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. בכל דבר של בניין עם ישראל, או זאת מתחילה וזאת גומרת, או זאת מתחילה וזאת, אני לא אתן להצליח אותך. אומרת רחל, ריבונו שם, תודה רבה לך, שבבית המקדש דאגת, שביחד עם שלמה יבוא חירה מצור. האמא שלו מדן, אבא שלו מנפתלי. תודה רבה במשכן דאגת, אם יש בצלאל, יש עולה בן אחי שמח. אם יש משה, מקבל את זה יהושע. משה פותח, מרדכי סוגר. יש שאלות, אליהו פותר. יש כהונה, כולם מתכהנים, אחד לא מתכהן. רבותיי, אין פעולה שמתחילה עם מישהו ונגמרת עם מישהו. הכל מתחיל או עם לאה ונגמר ברחל, או נגמר ברחל מתחיל בלאה. הסיום של העולם בקרוב ממש. יבוא קודם כל אליהו הנביא, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא. אליהו שלח לרחל, אחריו מי מגיע? משיח בן יוסף. ואחריו מי מגיע? משיח בן דוד. בשביל מה צריכים כל כך הרבה משיחים? אם מגיע משיח בן דוד, חייב לבוא לפניו משיח בן יוסף. למה? אשר בנו שתיהם את בית ישראל. וללבן שתי בנות, אם יש ספרה אומרת התורה, הם שווים. הם שווים. עם אלה הדברים הגענו לחנוכה ופורים. פורים שייך לרחל. למה לרחל? כשרחל, מרדכי ואסתר שייכים לבנימין. חנוכה שייך ללאה. רבותיי, בחנוכה לא רצו להרוג אותנו. בחנוכה רצו לעקור את הרוחניות שלנו. רוחניות זה דבר נסתר. זה בלב. בפורים רצו להשמיד ולהרוג ולאבד. אם בפורים רצו להשמיד, להרוג ולאבד את הגוף, מה צריך להילחם? צריכים לבוא הבנים של אלמא דאיתגליה, כי המלחמה הייתה גלויה כלפי הגוף. אם המלחמה גלויה כלפי הגוף, מגיעים מאלמא דאיתגליה. מי שייך לאלמא דאיתגליה? רחל אמנו. בחנוכה רצו להשמיד את מה? את הנשמה. זה דבר נסתר. שם מביאים את משפחת לוי ששייכים ללאה, שהיא אלמא דאיתקסיה. מה המידה של רחל? אהבה. מה עושים בפורים? הכל אהבה.
משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים. אם יעל מדיד גדיה עיקר מצוות החג של פורים, מתי זה? ביום. יש לך משלוח מנות, סעודת פורים, מתנות לאביונים, הכל ביום. למה? כי הנס תעשה על ידי אל מדיד גליה, אז כל היום זה על ידי היום, באור היום, כי זה גילוי. נס חנוכה על ידי, מי? על ידי רחל. למי שייך את רחל? לאל מדיד קסיה. מתי מדליקים? לאל מדיד קסיה. זה שייך ללאה. לאה זה אל מדיד קסיה. מתי מתחילים להדליק נרות? כשמתחיל ההתקסיה. מתחיל ההתקסיה עם צאת הכוכבים, עם שקיעת החמה, אז מתחיל הדלקת נרות. יוצא שפורים שייך לרחל. המידה של לאה בקריאתה לשם יהודה, הפעם הודה את השם. אם זו המידה שלה, הפעם הודה את השם, מה עושים בחנוכה? להודות ולהלל. הלל, זה שייך לחנוכה. זה עולמה של לאה אימנו. עם אלה פני הדברים, רבותיי, הגענו לסיום החג הזה. בחנוכה יש 8, ואילו בפורים, כמה יש? 1. מי עוד? 3, יופי. שאלנו, חנוכה 8 מובן. למה חנוכה 8 מובן? אם אתה אומר שהחג הזה שייך ללאה, כמה ילדים יש ללאה? 6 שייכים לה, ועוד 2 שייכים לזלפה, גד ואשר. ביחד 6 שלה, ועוד 2 ביחד יש לך. אבל לרחל אמנו כמה יש? אם על פי החשבון הזה כמה יש לה? 4. 2 לה, 2 של בלהה. יש לך גם את דן, גם את נפתלי. נו, אז יש לנו מקסימום פורים המשולש, צריכים להוריד אחד. זה לא ככה. לרחל אמנו אין 4. לרחל אמנו יש 5 ילדים. 5, איפה הבאת אותו? 5 ילדים מסיבה פשוטה, כי בפרשת ויחי הוציא יעקב אבינו. הוציא יעקב אבינו את יוסף, מה הכניס במקומו? את מנשה ואפרים. מנשה, אפרים, בנימין, דן ונפתלי, יש 5. אין 5 ימי פורים לכל הדעות, גם משולש כפול 3. אין. נו, אז איפה הבאתם את זה? מגילה נקראת י' י' ב' י' ג' י' ד' ת' ו', לא פחות ולא יותר. אז כמה ימים של פורים יש? 5. למה 5? כי לרחל אמנו יש 5 ילדים. אז כשהנס בא מצד לאה שיש לה 8 ילדים, אז יש 8 ימים. לרחל אמנו יש 5, אז הפורים יש לו עוד קביעות 5 ימים. אם ככה למדנו בתוך הפרשה הזאת, מה זה אלמא דאית קסיא ומה זה אלמא דאית גליא. השבוע נכנסנו לחודש כסלו. חודש מר חשוון היה מר מאוד עבור כלל ישראל. מר מאוד מאוד. התחיל עם דריסות של אנשים בירושלים. תינוקות של בית רבן, תינוקות קטנים. אנשים מבוגרים נהרגו על ידי פסי רכב, על ידי מכוניות שדרסו אותם. נמשך בשחיטה של 4 צדיקים, שחיטה ממש של 4 צדיקים. כמה עוד שוכבים בלי הכרה עד עצם היום הזה. שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם רפואה שלמה. עשרות יתומים יש, רבותיי, בחודש המר הזה. מר חשוון כשמו כן הוא מר, כלענה היה החודש הזה. מר לכל עם ישראל ומר לי באופן אישי. איבדתי את אבי מורי רק לפני 10 ימים. אבא שהיה כל כולו איש תורה. אבא שיכול לחייב כל בלבוס שיש בעולם. איש שכל חייו היה עמל. בגיל 65-64 סגר את העסקים. סגר את הכל. הלך ללמוד 3 סדרים. 3 סדרים. כל יום בבוקר הלך ללמוד בחוג חתם סופר ברחוב אדמור מגור. חזר הביתה ב-12:30. אכל מה שונח ב-16:15 כבר הלך ללמוד בבית הכנסת של חסידי סאטמר. למד שם עד 19:30 בערב. חזר הביתה, אכל ארוחת ערב. חזר ב-21:00 בחזרה לשיעור עד 10:30. אדם עד גיל 91.5. עד גיל 91.5. כל היום רק מרא, רק תורה, רק גמרא, אין לו שום דבר בעולם. רצית לצמח אותו? אמרת דבר תורה. סיפורים לא עניינו אותו. כשהוא עזב את הבמה, מתי יעשה גם אנוכי לביתי? די, הוא אומר, עבדתי מספיק, חיתנתי את כולם, תן לשבת ללמוד. כולם אמרו, לא תחזיק מעמד, לא תחזיק מעמד. אמר, אני הולך, אני מנסה. רבותיי, חייל נאמן לקדוש ברוך הוא.
נאבד מן העולם לפני 10 ימים. יהיו השיעורים האלה במהלך השנה לעילוי נשמתו, וירצון שבקרוב ממש יבוא משיח בן יוסף ואחריו משיח בן דוד לגולנו במהרה בימינו אמן.